אנחנו רואים בכתבי המקובלים בדורות האחרונים התייחסות של החשבה גדולה לנושא של הפצה של חוכמה וקבלה. של מה? הפצת חוכמה וקבלה. מדוע גדולי ישראל הגדילו בחשיבות של ההפצה? מה המקום של הפצת חוכמה וקבלה בעבודה שלנו? יש כמה עניינים שצריכים לשים לב. אברהם אבינו, מידת החסד, באה והתפשטה והלכה לכל העולם כדי להגדיל את חשיבות הבורא בעולם. החסד לא כל כך בורר ומסתכל מי ומי ההולכים, אלא עצם זה שרוצים ללכת, החסד מושפע על כולם בבת אחת. מידת החסד של טובו יתברך, כמו שמוריד לנו גשם, כמו שנותן לנו שמש, כמו שנותן לנו את כל איתני הטבע הגדולים, שהיא מידת החסד הגדולה, לא בודק את האדם אם הוא טוב או לא טוב. לא בודק את האדם מי הוא, אלא נותן את כל כולו. ההשפעה הזאת של החסד, או של החסיד, שהיא מידת החסידות, היא לתת ולהשפיע את כל טובנו בעולם, כפי שעשה אברהם אבינו, נדד בכל העולם כולו, או הלך ממקום למקום, והחזיר אנשים בתשובה. זאת אומרת שנקודת ההפצה הראשונית של האדם, של היהדות, צריכה להיות מסיבית, גדולה, ברורה. יחד עם זאת, האם גדולי ישראל ואומרים, יש בה סכנה גם. כשאתה מפיץ דבר כל כך חשוב, יכול להיות שאתה תהיה במציאות שאתה פוגע בקדושי ישראל. שאתה לוקח דבר טוב, אתה לוקח יהלום, לוקח נזם ושם באף חזיר. ולכן צריך להיזהר שלא יזלזלו בקדושי ישראל. על זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואי לי אם אומר, ואי לי אם לא אומר. אם אומר, אנשים יכולים לקחת את הדברים האלה ולעשות מהם מטעמים כאוות נפשם, והם לוקחים את אותם דברים, את אותם קדושי ישראל, והופכים את זה לרצון עצמי שלהם. וכפי תאוותם, הם לוקחים את התורה הגדולה הזו, כפי שעוד התריעו שעשו עוד חכמי יוון, הפילוסופים, שלקחו מקדושת ישראל והפכו את זה לתאוות ליבם, ורוצים מזה מעין מחשבות גדולות פילוסופיות, אבל לא היה בין זה לבין האמת שום דבר. או היה דברים קרובים לאמת, אבל כאשר רוצים לעשות שקר גדול, אז עוטפים אותו בהרבה אמת, ואת נקודת השקר מסתירים, ואז קשה לראות מה היה האמת. אז גדולי ישראל לדורותם היו בבחינת ואי לי אם אומר, ואי לי אם לא אומר. מצד אחד צריך להפיץ, וצריך להפיץ את חוכמת הקבלה. כי בלי ההפצה לא יגיעו המוני ישראל. אבל גם כאשר רוצים להפיץ, גם כאשר רוצים להשתמש בחסד, הוא צריך להיות במסגרת של גבורה, כדי שהתפארת, התפארות בדרכי השם, והגאווה בדרכי השם, לא תלך לריק ולא תגרום למבוכת נפש גדולה מדי. אבל צריכים לקחת בחשבון שכשמפיצים יהיו גם תקלות. רק צריכים להשתדל למנוע אותם כמה שאפשר. לא צריכים להפיץ במטווה של שקר. לא צריכים לא לומר את האמת. אפשר לעטוף אותה יותר יפה. אפשר לקרב את האנשים לאט לאט. צריכים לקרב הרבה אנשים. ובמיוחד שאנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא. אז יש עניין מיוחד להפיץ את החוכמה. כי לא די שמעטים יובילו את כולם, אלא צריכים כולם לחזור בתשובה. ולכן יש חשיבות גדולה להפצה, כמו שגדולי ישראל בדורות האחרונים הלכו והפיצו את התורה להמון העם. ובאמת צריכים להפיץ להמון העם. ושופרו של משיח אומר בעל הסולם, שבהתחלה זה יעשה בדרך לא טובה. כמו הרבה דברים שקורים בעולם, שהשמאל מקדים את הימין, שעשיו מקדים את יעקב, ויהיו תקלות גם בענייני הפצה, גם בעניין שופרו של משיח. אבל זה מכוון כך.
היה טוב שזה לא יהיה כך, אבל לפעמים אין ברירה וזה קורה כך. ולכן צריך שמי שכן יכול להפיץ, או מי שיכול להפיץ באופן הנכון והראוי, שלא יישב בצד ויאמר רק צריך לא להפיץ, וישאיר את השדה פתוח, ואז ממילא לוואקום הזה נכנסים אנשים שאינם ראויים ובאים להפיץ את החוכמה. לכן דווקא העולם החרדי, העולם הדתי, צריך להתעורר. צריך להבין שאם הוא לא יפיץ באופן הנכון את חוכמת הקבלה, תמשיך האנדרלמוסיה הזו שהיא מופצת על ידי אנשים שהם לא יראי השם, שאין להם שום עניין עם תורת ישראל, יש להם עניין עם אגו עצמי, עם רצון עצמי, בלי הרבה קשר ליהדות אמיתית, ומזה צריך מאוד להיזהר. אבל שלא יגידו לאחר מכן ידנו לא שפכה את הדם הזה, כי מי שלא עושה ורואה שצריך לעשות, הוא יצטרך לקבל אחריות על כך שהוא לא עשה. ומי שיכול לעשות, שלא יישב בבתי מדרשות וימשיך להפיץ רק דברים חיצוניים, כי לא זה מה שהיה מבקש. מבקש דברים פנימיים וצריכים להפיץ אותם. שברוך השם הרבה אנשים כישרונים בעולם הדתי, גם בעולם החרדי וגם בציבור חופשי הכיפות הסרוגות, שיש להם הרבה מה לתת לעולם, יש בהם הרבה חוכמה, הרבה דרכים טובות, הרבה כוח של השפעה, והם צריכים וחייבים להפיץ את חוכמת הקבלה. ואם קשה, שישבו בהתחלה, ילמדו, עם כל הרקע שיש להם יכולים מאוד להתקדם בלימוד הזה, וצריכים להפיץ אותו. ולהפסיק עם הרעיון שצריך להיות רק בתוך, סגור בתוך מסגרות מאוד מאוד קשורות. כי יש הרבה מה לעשות בעניין הזה, והם מחכה, מצפים. אבל אם לא נותנים להם מצד אחד, זה כמו ילד קטן, לא נותנים לו תשומת לב חיובית, הוא לא מחפש אותה בצורה שלילית, העיקר שיתנו לו. לכן העם מחפש את זה. וצריכים להתעורר.